כן, אז מה השאלה? מההתחלה עכשיו, מה השאלה? אני הבנתי ממה שאתה אומר, שאתה מתכוון כאילו, זה מה שהבנתי שאין המשכיות של זמן, ואני לא מבינה את זה. אוקיי. אמרת שהכל כאילו זה... הנה, אמרת. אבל אתם יודעים למה היא טעתה ואמרת? כי גם טעתה קודם, היא אמרה, הבנתי ש... נראה לי שהבנתי. זה מה שהבנת? אולי הבנת חלקית, אולי חלקית הבנת אחרת. דייקי, דייקי. זה יותר חשוב מכל הסיפורים. להגיד את האמת, כל כך קשה להגיד, תקשיב. נראה לי שהבנתי ככה וככה. התכוונת לזה? תגידי, זה משפט... זה את האמת. נכון שזאת האמת? כן, תגידי. נראה לי ש... אמרת שאין אוטומה. לא, לא משנה, לא משנה. אבל אם אני נראה לי, זה מגן עלייך מהחלה. נראה לי שהבנתי שאמרת שאין המשכיות בזמן. אוקיי. ואני לא מבינה את הנושא הזה. שאלה ראשונה. אוקיי, ואת לא מבינה את הנושא הזה. אוקיי, שאלה כללית. לא ישר למה אמרת את זה. בסדר? יפה. את רואה, יש התקדמות. אולי בסוף יבוא המשיח. אולי. לכו תדעו, מי יודע. אוקיי. עכשיו תסביר לי את השאלה, מה זאת אומרת המשכיות? אין המשכיות, יש המשכיות? מה את לא מבינה? אני חובה שיש המשכיות של זמן, ואני הבנתי שמהדברים שלך, שנראה לי שאין המשכיות. מה זאת אומרת על המשכיות? אין עבר ואין עתיד, הכל כאילו עכשיו. בערך, נניח, אז מה השאלה? אני לא מבינה את זה. אז אני אסביר, בוא אני אתקדם, אני אסביר לך מה אמרתי. אמרתי כזה דבר. יש... שלושה רבדים, שלושה הגענו. אם את רוצה, יש בו חמישה. בוא נתחיל מהשלושה. הרובד הכי עליון, הכי גבוה אומר, בוא נתחיל אולי מהנמוכים יותר, ואחר כך נחבר. רובד אחד אומר, כל רגע הוא תוצאה של הרגע הקודם. שאת מבשלת מרק, ובסוף יש מרק, למה את בסוף יש מרק? כי קודם בישלת אותו. המרק שיש עכשיו הוא תוצאה של מה שקרה קודם. סיבה, תוצאה. לפני, אחרי, מה שקורה עכשיו זה תוצאה של מה שקורה, מה שקרה לפני. זה הבנו? זה הרוב הדרכים, סיבה, תוצאה. יש לנו זמן, רגעים, לפני, אחרי, זה רובד אחד. רובד שני אומר, שאם את מכינה מרק, ואחר כך יש מרק, אין קשר בין הדברים האלה. יש אלוהי במרכאות, שהוא מחליט שתבשלי מרק, ואחר כך הוא מחליט שיהיה מרק, אבל אם הוא היה רוצה, הוא היה עושה שתבשלי מרק, ואחר כך יש תרנגול, אחר כך יש הפוך. הוא מחליט שיהיה מרק, הוא מחליט שתבשלי את המרק, הוא מחליט שיהיה מרק, הוא מחליט שתחשבי שאת בישלת את המרק, הוא מחליט שתחשבי שיש קשר בין האירועים. אז איך מגיעים להבנה? רגע, חכי, לפני איך מגיעים. קודם כל הבנת. אחד אומר, כל רגע זה המשך של הקודם, שתיים זה אומר, כל רגע זה בפני עצמו. והפרספקטיבה השלישית אומרת שאין הבדל בין שני אלה. הבנת? מה השלישית אומרת? שאין הבדל בין סיבת תוצר למה שקורה עכשיו. לבין כל דבר הוא סיבת עצמו. יפה. זה שלישי, גם הוא קיים. מה האמת? הרביעי. מה הרביעי אומר? שכולם יכולים. הבנת? הרביעי אומר שגם כל דבר הוא בפני עצמו, גם כל דבר הוא סיבה שהוא תוצאה וסיבה, וגם אחד, זה מה שהרביעי אומר, שזה ביחד. והחמישי, מה האמת? האמת היא שהחמישי, של כולם. בקיצור, וכן הלאה. עכשיו, מה השאלה? עכשיו, השאלה שלך היא, איך את יכולה להתחבר לרובד שאומר שכל דבר הוא בפני עצמו? יפה. יש הרבה תשובות. תשובה ראשונה, כל דבר שקורה לך, למה זה קורה לי, למה זה קורה לי, למה זה קורה לי. אם תשאלי את עצמך מספיק פעמים למה זה קורה לי, תראי שכל דבר קורה בפני עצמו. לדוגמה, אם תכריך את עצמך, למה אני עושה את זה, למה זה ככה, למה זה ככה, למה זה ככה, האם חייב שדוגמה, נגיד עכשיו בישלת מרק, יש מרק. את אומרת, אני חובה שהמרק פה כתוצאה של המרגע הקודם. איך אני יכולה לחוות גם שהמרק פה, כי עכשיו מישהו רוצה שהוא יהיה פה? אחרי דבר, תשובה, תסתכלי על המרק, תגידי, למה יש פה עכשיו סיר מרק? למה? זאת אומרת, אני בישלתי אותו. אוקיי, אוקיי. אני בישלה אותו, ברור. עכשיו השאלה כזאת. האם זה שבישלת אותו, האם זה מחייב את זה שכרגע יהיה פה מרק? האם מחייב? זאת אומרת, כן. מה זאת אומרת? הנה, שמתי פה, יש פה. נכון? אוקיי.
עכשיו, כשאני שמתי את זה פה, מתי זה היה? לפני שנייה. עכשיו שזה נמצא פה, זה בשנייה אחרת, נכון? האם מה שקורה ברגע הקודם, הוא מחייב את זה שברגע הבא יהיה משהו מסוים, או שלא? אבל ברור, מה זאת אומרת? אם יש עכשיו, בטוח שאחר כך יהיה. נכון? זה מה שקורה בדרך כלל. אבל זה נקרא שקר. כי אתה עוד פעם מאמין לעצמך. אתה אומר, אם אני חווה שמה שיש פה זה תוצאה של הרגע הקודם, אז בטוח שזה ככה. צריך לדייק. אני חווה שעכשיו, שזה שיש פה על השולחן, על השולחן מרק, זה בגלל שאני שמתי אותו פה לפני רגע. אם את אומרת, יש על השולחן מרק, כי אני שמתי אותו פה לפני שנייה, אז את פושעת. למה את פושעת? ואת משקרת את מי את עצמך. את כאילו לוקחת את החוויה שלך הסובייקטיבית, והופכת אותה לאובייקטיבית. אם נגיד היו מוחקים לך את הזיכרון, האם היית יודעת שהמרק נמצא עכשיו על השולחן כי לפני רגע שמת אותו? לא. זאת אומרת, איך את יודעת? כי יש לך חוויה סובייקטיבית. עכשיו, כשאת שמה אותו על השולחן, עכשיו, כשאת רואה אותו על השולחן, יש שתי אפשרויות. או שאת משקרת, את אומרת, יש מרק על השולחן כי אני שמתי אותו. ולמה זה שקר? כי את לוקחת את החוויה הסובייקטיבית שלך ואומרת, זה באמת ככה. אבל יש להיות אמיתית. עם עצמך, עם עצמך להיות אמיתית, להגיד, אני כרגע חובה שזה פה. להגיד, זה פה. כי שמתי את זה פה, זה רק חוויה שלי. אבל זה לא אומר שזה באמת ככה, יכול להיות שעכשיו נכנס לזיכרון. יכול להיות מלא דברים. ואם תהיה אמיתית, אז תראי, נכון, באמת, גם זה מעט. זה יפתח לך את המחשבה, אתה צריך לראות עוד משהו מעבר. כשבן אדם נעול, והוא חושב שמה שהוא מרגיש בזה, זה תכלית הכל, אז הוא מרגיש שהוא עבד, אז הוא בעבד, הוא מרגיש שהוא חיסרון, הוא בחיסרון, הוא מרגיש צמצום, הוא בצמצום, אין אפשרות להוציא אותו מזה. זה אני, זה לא אני, בזה נגמר הדיון. אבל ברגע שבן אדם אומר את האמת, את האמת כפי מה שהיא, לא אמרו לך לשקר, אמרו תגיד את האמת, תגיד אני רואה פה מרק, ואני זוכר ששמתי אותו לפני רגע, ואני חווה שהוא פה בגלל ששמתי אותו לפני רגע. זאת האמת. ברגע שאתה מדייק, אז אתה מבין שיש עוד משהו נוסף על מה שאתה אומר. שמה שבטוח לך סובייקטיבי זה לא בדיוק ככה. אולי זה ככה, אולי זה לא ככה. אבל זה נותן לך פתח לעוד התבוננות. תסבירי. הבנתם לך דיוקים חשובים? זה כזה הכל תגיד את האמת, לא ברשים לך כלום. תגיד את האמת, תגידי, אני חובה שזה אני וזה לא אני. אבל תמיד כשאת אומרת זה אני, זה לא אני, זאת אומרת, זה אני, זה לא אני, תמיד תזכרי שזה לא זה אני, זה לא אני, אלא אני חובה עכשיו שזה אני וזה לא אני. זה דיוק חשוב. בסדר. תסבירי, תסבירי. תסבירי. למשל עכשיו אני שמתי מרק על השולחן. אוקיי. אז אני חובה ש... אז אני אגיד לעצמי שאני חובה את המרק בגלל שלפני כמה דקות עשיתי אותו. אבל זה לא אומר שזה... זה רק החוויה שלי, זה לא אומר שזה נכון. בערך, משהו כזה. עכשיו, אם תתבונני בזה, מה זה יגרום? שאולי יערער את החוויה? שאני לא צריך לערער, שאני משתחררת מהאחיזה. כשאת אומרת זה ככה, בזה סתמת את הפתח. אין, זה ככה. מי אנחנו שנבוא נערער עלייך? אם את אומרת שזה ככה, מי אנחנו שנגיד לך שזה לא ככה? אבל אם את אומרת, תראה, אני חובה שזה ככה, כי ככה אני זוכרת, כי ככה אני מרגישה. אוקיי, אז אפשר להגיד לך עוד דברים, לבדוק, לראות מי אמר, למה אמר, למה אני מרגישה, למה אני חושבת. תסבירי את. לא להיות נעול על מה חשיבה מסוימת. זאת אומרת, לא להיות במין נעילה כזאת, כי הצורה שאנחנו מדתאים את עצמנו, ובעצם נועלת אותנו בפני אפשרות להגיע למשהו, להתרחב ולהגיע למשהו יותר רחב. אתה מכניס את עצמך לכלא, במו מחשבתך. במו מחשבתך אתה מכניס את עצמך. כשאתה אומר זה ככה, אתה בעצם צמצמת את עצמך, אתה בעצם אמרת, זה לא אחרת. ואתה לא מאפשר לעצמך להיות בעצם באי-ידיעה הזאת. לא שאתה לא מאפשר, אתה מאפשר לעצמך להיות בכלא, ואתה באמת בכלא. כן, אני רוצה להגיד עוד משהו קטן לגבי זה שהדיוק... רגע, ובסוף ברמה השלישית,
זה מגיע, לאיזה, מה זה מגיע ברמה שלי הנוספת? אני, קודם כל, כשהיא אומרת, אני, זה פה, כי שמתי את זה פה, כי אני, זה נגמר, זה עבוד. זאת אומרת, אני, זה פה, כי אני זוכרת ששמתי את זה פה, ואני עכשיו חובה שזה פה, כי שמתי את זה פה, כתוצאה. זה פותח לה את הפתח שהיא תבין שזה פה, כי זה פה, ואת זוכרת כי את זוכרת, ואת חובה כי את חובה, ואין קשר ביניהם. עכשיו, זה פותח לה את הפתח לרובד הנוסף. אבל אחר כך שהיא מתבוננת בזה, היא מבינה שגם זה שהיא חובה הבדל בין שני הרבדים, גם זה עצמו רק חווה הסובייקטיבית שלה. יכול להיות שבכלל אין הבדל ביניהם. אז היא מגיעה לאחד, ואז היא חובה שם, אנחנו מבינה שגם זה שהיא חובה הבדל בין האחד לבין הצמצומים, גם זה סובייקטיבי, ויש נוסף, וכן הלאה וכן הלאה. כן, מה רצית להגיד? רציתי להגיד שהדיוק הזה הוא בעצם מחדד לך... הוא מהות הכל. אם אתה רוצה, אם אתה רוצה, זכותך. כן, אני אומר, הדיוק עצמו הוא מחדד לך את התהליכים, אתה רואה את התהליכים פתאום, את התהליכים מההתחלה. כי ככל שאתה מדייק, אתה באמת בעצם רואה, אופה, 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 אם זה התהליך, לא תהליך, אז תביא את כל התהליך כולו. ואז כל פעם שזה שקורא עוד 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 בסוף, או ש... מה את הבנת? מה שדיברנו? אני הבנתי ש... כשאדם נגיד אומר משהו באמת בטוח, הוא מתכוון לזה שזה באמת ככה, אז הוא בעצם נועל את עצמו, הוא מפרסם את עצמו, והוא לא יכול כאילו להתפתח, כאילו הוא לא יכול... אי אפשר להגיד לו שום דבר. ואז הוא בעצם משאיר את עצמו. מה צריך לעשות בסך הכל? בסך הכל להיות יותר... לא ביקשתי שום בקשה מעבר ל... דיוק. תגיד את האמת, לעצמך, לעצמך רק, רק תזכור בראש שאתה רב שזה סובייקטיבי. מה את רוצה להגיד, להוסיף? משהו, משהו. תובנה מה העניין. אני רוצה להוסיף משהו. תוסיפי. בעצם מה שאני חווה, פתאום שמילדות, מגיל שהתחלתי בכלל לדבר, אז ככה דיברתי, דיברתי בשקר. זאת אומרת... לא דיברת בשקר, חשבת. קודם כל אנחנו לא משנה איך דיברת, משנה מה חשבת. הבעיה היא לא במה את מדברת, הבעיה במה את חושבת. ודבר נוסף, זה לא מילדות. כשהיית ילדה קטנה, עוד היססת קצת, אבל אז לימדו אותך, כן, אם זה מה שאת רואה, אז ככה זה. ואז נכנס לך לראש, אם זה מה שאני רואה, ככה זה, ומזה השתלשל הדיבורים. זאת אומרת, מה אתה אומר ש... שלא התחלת, כשנולדת, נולדת נורמלית יחסית, זה תמיד יחסית, ועכשיו את התרגלת לחשוב שהחוויה שלך היא מייצגת את האמת האובייקטיבית, וזה מה שדופק אותך. ובנימה אופטימית זו, זה נהדר, זה נהדר. נמשיך. יש פה חיובים. בפעם הבאה. תודה.